רז ג'ו אלון, מוזיאון לתרבות הבדואים. לשבת, תחזיק פה, כמו אופניים, כן? תחזיק חזק. כל הכבוד, יבולי. יבולי, הכל בסדר, לאט לאט. לאט לאט. כל הכבוד. אופיר בשתי ידיים. תקשיבו לקולות שלו. שמי אותה בסיבוב. שלום! כל הכבוד, איזה מדהימות אתם. כל הכבוד. נראה, תרימו כל אחת את שלה. נראה, תרימי את שלך. רגע, לא רואים את זה מהצלמה. וואו, אופיר, תרימי. ממש תודה. תראו, זה צמיד מדליק. נראה, נראה, נראה. וואו. ממש מדליק. וואו, איזה יופי, נראה, אופיר. וואו. תרי, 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 תרי. איזה מהמם.